מה זה? זה משהו שאת תצטרכי אותו, וכשתצטרכי אותו הוא יהיה איתך. אבל איך אני יודעת אם אני צריכה את זה, אם אני לא יודעת מה זה? כשתצטרכי אותו, אז הוא יהיה שם, ואז תפתחי את זה, ואז תדעי מה זה. איזה עולם זה הבא, שכל מה שאני צריכה נמצא פה? ממש. כל מה שאני צריכה נמצא ממש פה. צריך לפתוח את העיניים ולראות. לפתוח את העיניים, לראות שהשמיים לא כל כך רחוקים אחרי הכל. אם היה כזה עולם נפלא ונהדר, אז הייתי מחליטה שהכל יהיה מוזר, והייתי ממציאה מורה הולכת בתקרה, עוברת חרומות לכל החבר'ה בכיתה. אליסה, זה מדהים! חשבת גם על פרחים שרים, אופרה של עמים, סרנדות וקונצרטים. לחיות? מה עם החיות? יתחילו ממש לחיות, לדבר, להצחיק, לשאול, ולענות, לבשל, לאפות, לאכול, לשתות. תהי, אליסה, תהי. כל מה שאדם צריך נמצא ממש פה. צריך לפתוח את העיניים ולראות. הכל תמיד יהיה.